מזה אתה מפחד? יש לך ערוץ עם 100,000, 200,000, מיליון. תעלה שיעור תורה שם. אתה בשנייה זוכה לחלקים אתה יודע איזה, אתה יודע איזה גדולה זו? אתה מפחד להיכלל בין אוהבי השם כדי ששונאי השם לא יברחו ממך? ההפך! פתאום ישמעו שיעור תורה בערוץ שלך. אז מה, לא ישמעו אותך יותר? זכית שבזכות השם לא אוהבים אותך. זכית שבזכותך, בזכות השם, בזכות שאתה אוהב את השם, שיצאו ממך. עכשיו אתה מגלה שאלה שונאי השם אצלך. אתה רוצה שונאי השם אצלך? מה אתה מאכיל? את השונאים של השם? מה אתה משמח את שונאי השם? קח את הקישור, שתף אותו, תפיץ אותו הלאה. קח את הקישור הזה, תעיף אותו לכולם. תן לאנשים ייכנסו, אתה יודע, אולי מישהו אחד ייכנס. יראה באמת משהו שידבר אליו. אז מתוך אלף אולי אחד, אבל המציל נפש אחד בישראל. אתה יודע מה זה להציל בן אדם אחד? הדבר האהוב ביותר אצל הקדוש ברוך הוא, זה מי שמחזיר לו את בניו לאבא שבשמיים. אנחנו מהתורה מחויבים כולנו לזכות את הרבים. אנחנו חייבים בלזכות אחרים. אנחנו חייבים לקרב אנשים. אחרת אנחנו תמיד נשאר חייבים. אין ערך יותר גדול מזה בשמיים. אין ערך עליון יותר מזה. הקדוש ברוך הוא לא צריך שיביאו לו כסף. הקדוש ברוך הוא צריך שיביאו לו מצוות. שיביאו לו בנים שחוזרים, בנות שחוזרות. מזכה את הרבים זה. אין, אי אפשר להסביר מה זה. תקשיב, מישהו עכשיו ראה את השיעור, זה לנצח. הוא יודע פתאום בזכות אברהם רויטל, חי, הוא יודע מה זה זיכוי הרבים. הוא יודע בזכות הצלם, בזכות האורך, הוא יודע מה זה זיכוי. הוא יודע מה עכשיו הקדוש ברוך הוא אוהב, שמביאים לו בנים. הוא אומר, טוב, איך אני אעשה את זה? אז הנה, זה השיעור. שאתם, בזכותכם הוא קיים. קישור, תעשה לייק. אני יודע, למי שרואה דרך המדיה, תפיץ אותו שהוא יהיה. תעשה חלקים, תפתח, לא יודע מה. יש כל כך הרבה אפשרויות שהשם נתן. זכינו. תהיו חלק ממני. זה נשאר לנה. תבינו, עכשיו אדם נמצא כאן, מחר הוא לא יהיה כאן. מה נשאר לו? נשאר לו אותו שיעור שהוא הכין, השעה של השיעור, 40 דקות שיעור, הסרטון של השלוש דקות, נשאר שלו לנצח. כל מי שיסתכל על הסרטון, יש לי סרטון על הסמים. עשרות אלפים של צופים. ועוד מאות אלפים שעוברים בוואטסאפים. כמה סוחרים התקשרו להגיד איך עושים תשובה על סחר בסמים? זה שהשיעור היה אצלו. זה שהכין את השיעור. זה שהכין את הסרטון. כל מי שהיה תמך בשקל אחד בסרטון, בפעולה בעכבר בסרטון, בלא יודע מה. כולם הרבה יותר ממני. אני רק עשיתי, אבל יש את מי שמעשה. שבזכותו עשיתי. זה שיצא והפסיק למחור סמים, ועכשיו יושב בבית ומניח תפילים. כל השכר הזה, לנצח נצחים של זה שהזמין את השיעור, שתלה את הפלקט, שאמר לחבר בוא תשמע, ששלח להוא את הסרטון, לא יודע מה. הקדוש ברוך הוא נותן זכות לכולם. הגמרא אומרת, לוקח נר אחד ומדליק עוד 100 נרות. כולם נפגעים מההדלקה של הנר הזה שהדליק את כולם, או שכולם דולקים? כולם דולקים. קחו איזה חלק שאהבתם, איזה חלק מרגש, חלק מחזק, חלק מקרב. שימו אותו בערוץ שלכם. אם בשיר שלכם צפו 2 מיליון, הלוואי שבסרטון הזה יצפו מיליון. אתם מקרבים לקדוש ברוך הוא בשנייה אחת. אתם מחזירים לקדוש ברוך הוא בלי שעשתם כלום, רק שמתם סרטון בערוץ שלכם. סוף סוף משהו קדוש, ברגע. תפיץ, תפיץ, תפיץ. אולי זה השיעור הזה לא בשבילכם רק כוח. אבל מישהו אחר יישב, יראה, פתאום אתה אחרי שבוע, שבועיים רואה אותו משתנה. בזכות מי? בזכותך.